מצליחים לישון. העבירו אותי כ10 מקומות כדי לשמור על החיים שלי. העבירו אותי כ10 מקומות כדי לשמור על החיים שלי. אני פונה לבנימין נתניהו וממשלת ישראל. נכשלתם, הפקרתם אותנו ב7 באוקטובר. Sayap militer Hamas Brigade Al-Hassam kembali merilis video yang menampilkan sandera Israel sebelum tewas. Sandera tersebut mengaku dipindahkan sampai 10 kali agar terlindungi dari serangan militer Zionis. Dikutip dari Anadolu Agency, sandera bernama Alexander Lobanov tampil mengenakan kaos berwarna hitam. Ia mengaku hidup dalam kondisi serba sulit karena Gaza kekurangan air dan pasokan makanan. Sementara pasukan Israel terus-menerus melakukan pengeboman hingga membuat para sandera takut dan tidak bisa tidur. Lobanov kemudian mengecam Perdana Menteri Benjamin Netanyahu karena dianggap tidak mempedulikan sandera. Ia pun mendesak warga Israel untuk protes dan turun ke jalan untuk menuntut para sandera dipulangkan. Namun, pesan yang disampaikan Lobanov sia-sia karena ia dan 5 sandera lainnya tewas pekan lalu. Militer Israel menemukan jasad 6 sandera di terowongan bawah tanah kota Rafah. Hamas menyebut kematian mereka karena ulah Israel sendiri yang tidak menyepakati pembebasan tahanan. לכולם, שמי רבנוב אלכסנדר, בן 32 מאשקלון. ב7 לאוקטובר נחטפתי ממסיבה בחניון רעים בזמן עבודתי. אנחנו מוחזקים בתנאים מאוד מאוד קשים. אין דברים בסיסיים כמו מים, אוכל, חשמל, היגיינה. כל הזמן יש הפצצות, אנחנו מפוחדים, בקושי מצליחים לישון. העבירו אותי כ10 מקומות כדי לשמור על החיים שלי. העבירו אותי כ10 מקומות כדי לשמור על החיים שלי. אני פונה לבנימין נתניהו וממשלת ישראל. נכשלתם, הפקרתם אותנו ב7 באוקטובר. נכשלתם, הפקרתם אותנו ב7 באוקטובר. ועכשיו אתם ממשיכים להיכשל בכל ניסיון לשחרר אותנו בחיים. ועכשיו אתם ממשיכים להיכשל בכל ניסיון לשחרר אותנו בחיים. אתם רק מנסים להרוג אותנו בשביל לא לעשות שום עסקה. אתם רק מנסים להרוג אותנו בשביל לא לעשות שום עסקה. ופה אני מבקש עזרה מהחברים שלי, מעם ישראל. השארתי בבית אישה בהיריון, ילד בן 2 וזוג הורים חולים. תעזרו להם לצעוק את צעקתי, תצאו לרחובות, תפגינו, תעשו הכל כדי שנצא מפה בחיים. תעזרו להם לצעוק את צעקתי, תצאו לרחובות, תפגינו, תעשו הכל כדי שנצא מפה בחיים. אבל רק להזכיר לכם שבעסקת שליט שוחררו מעל 1,000 מחבלים, משפחה שלי, מיכל, תום, אמא, אבא, אנטון. תישארו חזקים ומאוחדים, אני בטוב, מתגעגע ואוהב אתכם מאוד. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.